ההקרים, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. אז התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. זה לפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב וצחוק ופשוט הם לא פוחדים לצחוק. זה מה שמביא אותם רגע, אבל אז השופע מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אני לא להגיד כלום. אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יפריעו לו. אז שאם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, לא פחדתי בתמות.